רבי נחמן אומר שיש עניין לתת צדקה ופדיון לצדיקים, לצדיק אמיתי. אומר רבי נחמן, למה יש עניין? למה דווקא לצדיק? יש שתי סיבות. סיבה אחת, שברגע שהצדיק מקבל, אז הצדיק, זה עושה שמחה, זה משמח את הצדיק, כי בדרך כלל הצדיקים הם בדחקות גדולה. אחרי זה משמח אותו. אבל מכיוון שהקדוש ברוך הוא רוצה את שמחתם של הצדיקים, לכן השמחה הזאת היא ממתיקה מאוד מאוד את הדינים. זה סיבה אחת מדוע הנתינה לצדיק היא ממתיקה את הדין מאוד. סיבה נוספת, בדרך כלל הצדיקים מאוד קשורים עם הבתי דין למעלה. בין אם הם יודעים, בין אם הם לא יודעים, בפעולתם, בגלל שהם צדיקים אמיתיים, בפעולתם הם ממתיקים את הדינים ואת הגזרות למעלה. כל העבודה של אדם יהודי פועלת למעלה, ובפרט של יהודי שהוא צדיק ומוסר את הנפש לכבוד הקדוש ברוך הוא, העבודה שלו, הפעולה שלו פועלת למעלה להמתיק גזרות ודינים. לכן בשעה שאנחנו נותנים צדקה, הצדקה הזאת היא פועלת בבית דין למעלה להמתיק מעלינו גזרות ודינים. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.